אתה מרגיש לא טוב, עדיף שתקעי, ועדיף שתקעי עוד. לא, זה לא יעבור. עדיף לך להקיע, אבל תקעי. וואד. וואד. מה אני מציון? קח את הראש שלך לשם. כן, מעבר לזה, ויהיה לך גם יותר קל, כי זה גם סמוכה It's good. I'm just filming the coast. Is it on? Video? Yeah. So it's got a very good zoom. It's a new one? Yeah. כולנו מתחילים בעוד. תהיה פחות אופן לגלים, תחדד פנימה לתוך הים. זה בצד ימין על